היי, ושוב פעם אנחנו, אלישע וינון. מה התחביב האהוב על בן זוג שלך במסע? שניים ודברים כאלו, נכון? כן. כן, סל דברים. התחביב שלך זה... יש לך תחביב. ללמוד אולי. ללמוד משנה אולי. משחק עם חברים בעיקר. מהי הסדרה האהובה בערוץ מאיר על הבן זוג שלך במסע? מעמול. זהו, סגור. כן, מעמול. הסדרה שאתה הכי אוהב היא... ראשי וטוביה? לא. העלילת ארץ גושן. כן, כן. מה השיר האהוב על הבן זוג שלך במסע? דברים שאני פה אולי, עקיבא, דברים כאלה. כן. אולי צור אולי אתה אוהב? אליי צורי שאני בו, דברים כאלה, כן. מהו האוכל האהוב על הבן זוג שלך במסע? שווארמה, נכון? חלול. אתה שניצל פתיתים. בלי הפתיתים? רק שניצל. קטשופ. עם קטשופ, בסדר. מהו המקום בארץ שבו הזוג שלך חולם להיות בו? לא יודע, אולי באילת, בחרמון, משהו כזה. הייתי באילת, אולי בחרמון. דווקא נשמע מגניב שלג וזה. היית באילת? אמרת שלא היית. לא הייתי, אין הייתי, נכון. למי מבין שניכם הכי מתאים לעלות על רכבת הרים? לא. זה לא שאני מחבב רכבות הרים, אבל בין שנינו, אני. למי מבין שניכם הכי מתאים לארגן שוק פורים בבית הספר? הוא כבר עושה את זה. בסדר, נו, אני כן. הוא אלוף ולארגן. הלאה, לוקחים את זה.